מה קורה חברים? כאן אנחנו בסרטון של מיי מיי, והיום אנחנו ב-99 לילות. כן, מי שלא יודע למה יש לי 55 ימים ואת הבן אדם הזה, אז זה בגלל שכן שיחקתי לפני, רק בשביל להבין את המשחק, שיחקתי איזה כמה פעמים, אבל כן, בואו נתחיל את המשחק בעצם. בואו נראה אם אנשים ייכנסו אליי בכלל. כן, אף אחד כמעט ולא נכנס, אנחנו שתי אנשים, למרות ששתי אנשים זה גם סבבה. אוקיי, אנחנו נראה לי מה זה הדבר הזה? אוקיי, נראה לי אנחנו כבר מספיק, אני לא יודעת אם אנחנו 5 או 4, משהו, לא הבנתי, אבל נקווה שאנחנו 5, נקווה מאוד שאנחנו 5, וכן, אוקיי, אז אנחנו 5, אז בואו נקרות עצים, כי זה בעצם מה שאני יודעת לעשות. במשחק לקרות עצים ולהציל ילדים, למרות שאני לא בטוחה שאני אציל. אני לא יודעת, באמת שאין לי מושג. תשמעו לי בתגובות אם בפרק הבא אתם רוצים שאני אציל את הילדים יותר נכון. וכמובן בשביל להציל את הילדים אז אני צריכה דמות יותר טובה. נגיד אולי אני אקנה עם הרובה לייזר ודברים כאלה. שיהיה גם הרבה יותר נוח, אתם יודעים, בכל מקרה. זה צריך שיהיה נוח להציל. ובכל מקרה. גם בלי קשר לזה, ביום שבת יש כמו מוב כזה, נראה לי כל יום שבת, מוצאת שבת, יש מין כזה מוב, משהו מוזר, עדכון נראה לי, אני לא יודעת איך קוראים לזה, באמת שאני לא יודעת, אז כן, ותרשמו לי בתגובות איזה משחקים אתם רוצים שאני אשחק, והעליתי את המדורה רמה. אוקיי, בואו נראה, כן. לפי מה שנראה לי, מחר בבוקר, לפי מה שאני יודעת, אמור להגיע המוכר, נכון? אני מאוד מקווה שאני צודקת ושלא השפלתי את עצמי. אבל כן, נראה לי שמחר בבוקר אמור להגיע המוכר, אז נראה לי בבוקר אני רק אעצוב את הרגע של הארנב. אוקיי, המדורה יש ממש קטנה, אז צריך לקרות לעצים. אני רואה גם ששמו כבר את המפה, אז כן. זה גם טוב. אופ. ונשים את הכל בתוך המדורה. יופי. אומייגד, אנחנו ממש לא טוב. רגע. עשיתי את המברשת הזאת. מי שהספיק את זה. אומייגד, יש פה בית. נכון, הראיתי לכם בהתחלה את הפטיש. נכון, מי שראה רע, אני לא יודעת. אבל אני בהתחלה הראיתי לכם פטיש. אומייגד, זה לא טוב. יש פה את ה... יש פה את את הזאב. אוקיי, אמור להיות פה תיבה, נכון? כן, הנה התיבה. אוקיי, לא, רגע, לא. טוב, לא משנה, במילא ביום הראשון אני כבר יודעת שהאייל לא עושה כלום וקיבלתי סע גדול, וואו. בואו נראה לכם מה הפטיש עושה. אחרי אתם אחרי יש לי את זה פה. נכון, מגניב. אוקיי. אבל במקרה, אוקיי, אני לא אשמה, אין לי ציוד, אין לי ציוד, אל תתקרב אליי, אין לי ציוד ואין לי חיים, זה בא לי ביחד, לא, לגמרי, אין לי כלום, עוף ממני, אני מקווה שהיא תצליח, טוב, עוד ניסיון אחד, הרבצה, אוקיי, אני חיה. זה היה חדר, לא, זה היה חדר שני. נלחמתי בשבילו. עבורו. אוקיי, כבר חושך, אבל אין לחץ, כי נראה שהבנתם כבר. רגע, בואו נראה. כן, אפשר להוריד את זה, ואפשר גם את השוטי יחד. ניקח אותו למדורה, ואין לי חיים. אני מאוד מקווה שאני לא אפגוש את זה זאב בדרך. חזרה, בינתיים בואו ניקח פה גם את העצים. וואי, אני ממש מקווה שלא יופיע פה איזה זאב. תלווה למדורה, כי אין לי כוח. אני ראיתי את העיניים של אייל. כן, זה העיניים שלו? נראה לי זה העיניים שלו. טוב, כן. בואו נשים את הכל במדורה. מה זה? אוקיי. נשים את זה פה. לא, זה לא נראה לי, וואו. אבל בוא נראה אם רוצה לשים את השטיח מתחת. אני רוצה לשים את השטיח מתחת. קודם כל בוא נשים את זה כאן. רגע, וואי, הסתבכתי לגמרי. מאוד סם. מאוד סם רק. אוקיי, סבבה, אין לי בעיה. זה לא משהו רציני או אחר.
את השולחן. בוא נבדוק אם אפשר לשים את השטיח כאילו מתחת לשולחן. לא, אי אפשר את זה בסוף. טוב, בואו נחזיר לעצמנו, כן, את השולחן, נחזיר, רגע, נקורות אותו, או איך שלא קוראים לזה, וננסה לסדר אותו בריבוע, ומן הסתם שאני לא אצליח. זה כזה קשה. בואו פשוט נעשה את זה ככה, טק. זהו, אין לי כוח יותר מדי. זה 3 שעות לשבת עבודה. זה פעם, ועוד משהו, לא יודעת. נראה לי נשים את זה פה לפני שנצא. הופה, הנה ככה. מושלם. ועבור שתיבה, מה נצבע? נצבע, נראה לי, רגע, בפנים שלו. זה לא יפה, זה לא צבע טוב. אוקיי, בואו נתחיל פה את זה. ונראה מה אפשר לקנות, כי איבדתי לקנות. אוקיי, בואו נקנה את המיטה, את הזאת אין לנו. וגם אין לנו איך לקנות את השעון. הנה, המחיר פה, אוי, שכחתי מזה. ואיזה כיף שלא השפלתי את עצמי. אוקיי, אז בוא נראה, זה ארנב, אתה תביא לי רגל. נו, אתה בזה גבורח. ולא הבאת לי רגל, יא מעצבן, קפתי אחריך. אוקיי, ואתה תביא לי רגל, אתה בטוח תביא לי אוכל, ואתה תביא לי גם רגל? כן, אתה הבאת לי גם שתי אוכל וגם רגל. צלש לארנבים. טדי, סליחה, כי אני קוראת לו ארנב. מישהו לא יודע, הכלב שלי זה טדי בר, אבל הקיצור זה טדי, אבל כן, ארנב, אני קוראת לו ארנב, אתם, לא יודעת, יש לי קטע כזה שאני קוראת לו ארנב. בקיצור, אז טדי, סליחה, בראבו לארנב. בראבו, אתה הארנב הכי חמוד בעולם. בזכותך יש לי קרזן. אך ורק בזכותך, ועכשיו אני ארוג גם אותך כדי שתביא לי אוכל. גם לא צלש, אבל לא בעצם. אוקיי. לא שמתי לב, יש יותר מדי אוכל במדורה. נראה לי להרוג ארנבים זה מחוץ לחוק פה. טדי, יפה. הרגת הרבה זאבים אני רואה. עוד שאתה מדור, אבל בסדר. בוא נבדוק מה עוד. לא יודע, בית שהיינו בו, נראה לי. בוא נאסוף חכה, כי ראיתי שיש פה בדייגים. וגם כל להרוג את הארנב, כי לא יודעת למה, זה כיף להרוג ארנבים שהם במאי, ויש לי כבר רגל, אבל נראה שבכל זאת נביא אותה למי שאין במדורה. תמיד טוב שיהיה, תמיד טוב שיהיה לכם. רגע, מה זה פה? פרנט קטי. תמיד לקחת חכה. למרות שאני גרועה בדייג. יש לסרטים. סתם, אני פשוט גרועה בדייג. זה לא יותר מדי פרטים, אני גרועה בדייג. תראו עכשיו, ננסה. איך צורקים בכלל? אוקיי, הנה נראה שבאתי חכה. דגים יקרים. אני אבטק לא רוצה. אני אדוג אותו. למה דגים נעלמים שאני עושה? תיקחו את הפתרון שלי. לא, אי אפשר לראות את הדגים מתחת. נסע. יש פה מגדלור. רגע, אוכל. למרות שאני לא רעבה, אבל תמיד כשיש אוכל. למרות שבתכלס, אתם ראיתם כמה אוכל יש לנו שם. אוקיי, חושך. אני לא יודעת מה כבר קורה בלילה שני יותר מדי. כי בלילה הזה לא יודעת איך הספקתי למות. אל תשאלו אותי, זה היה פעם ראשונה. אוקיי? לא לשאול אותי יותר מדי. אוקיי, מי שלא יודע לקרוא אנגלית, אני אגיד קצת. ממכה היה כאילו אייל רעב, אז לא כדאי לצאת. בדיוק. לא כדאי לצאת. אני אשאר במדורה. אשתה שוקו חם, למרות שאני שומרת, וזה לא קשה עכשיו לאכול שוקו חם אחרי שאכלתי בשר סטייקים. זה בתכלס נראה לי שעבר כבר בזמן. לא עבר. לא, משעמם פה בלילות. תבנו אטרקציה. אולי אני איזה יום אחד אבנה פה איזה אטרקציה. אני מתכוונת שיום אחד אני מתכוונת לאיזה יום 80, 90, 110. למרות שלא נראה לי שאני אגיע על זה, וגם אני לא יודעת אם אני אגיע באמת שאני אגיע. אבל יש טבעות, אז נראה לי שמחר בבוקר אני הולך לחפש טבעה. אני לא אאשים את מי שמת, אני לא מאשימה ולא שופטת, כי אני מתתי יום לפני במקרים קודמים. אני באמת לא מאשימה ולא שופטת. באמת.
אבל מי שמת ביום הראשון כאילו השעה שהוא נכנס, זה אני כן שופטת. סליחה, תסלחו לי, אני כן שופטת. אבל בוא נראה אם יש פה כמה דברים חמודים שאפשר לקנות. אוקיי, יש פה זכות בחירה, אבל אני לא יודעת. סתם אין זכות בחירה, אני לא יודעת מה אני בטבטת. אוקיי, כמו שאמרנו, נלך בסטיבה. מה הטבעה הכי קרובה? אוקיי, נראה שזאתי. באמת שנראה שזאתי. אני מקווה שאני לא אתעכב באיזה גם לבה בדרך. אוקיי, הנה. נכון, אוקיי, זה סבבה כזה, בתוך העולם. אני בדרך כלל מוצאת את זה בלי מפה, אבל זה סבבה. עכשיו אתם נזכרים להגיד לי את זה? עכשיו, אחרי שיש לי גרזן. טוב, בכל זאת ניקח אותו. אני תמיד לוקחת את הגרזן בדברים כאלה לתוך מדורה. כאילו, אם אני חיה, אני לוקחת לתוך מדורה. מתי אמורים להגיע קולטיסטים? ככה מומתבנן. ועכשיו באמת אסור לי שוקו. אבל באמת, שתי אנשים. טוב, אני לא שופטת. אוקיי, רק בואו נראה לאן נלך. אוקיי, יש פה הרבה קרשים. ניקח אותם. מי שתצפה עד עכשיו, תגיבו בתגובות. עץ. כן, העץ הזה שפה על המסך. תגיבו עץ. בדיוק העץ הזה. בדיוק, אני לא רוצה לשמוע פטפוטים אחרים. כמובן, ואם אתם עוקבים נאמנים, תעשו גם לייק. ואם אתם עדיין לא עוקבים, תצטרפו למשפחה ותעקבו, כי אני משקיעה שעות בסרטונים האלה. באמת אני משקיעה מלא זמן, תכבדו את זה, בבקשה, אני מתחננת. אוקיי, גם משהו זריז תוך כדי. נכון לסרטון הזה, שלא יציבורים קטנים. אני לא יודעת אם אתם מכירים, זה יחסית טרנדי נראה לי, משהו כזה. אז תעשו מה שהוא אומר שם, באמת תעשו את זה, תעשו. אני בטוחה שאם אתם נמצאים בשעות, אתם מכירים את זה, תעשו את זה. כן. לכולל אותי, גם תעשו לי. אין לי בעיה עם זה. אני לא אתנגד, אני אף פעם לא אתנגד ללייקים, אף פעם לא. באמת, אני אף פעם לא. אף פעם לא תראו אותי מתנגדת. כמובן, אני גם לא מכריחה אף אחד, חצי חלילה. רוצים תעשו, כי אני רק אומרת שאני משקיעה בסרטונים. באמת אני משקיעה. אני אעשה ביקורת משפחתית. וכולם יגידו לכם שאני יושבת על המחשב שעתיים, בשביל סרטון. כן, אשכרה אני יושבת בשעתיים, אני חושבת. אוקיי, ילדים פטפוטים, בוא נראה כמה, אוקיי, זה לא הגיוני. טוב, בוא ננסה לקנות משהו, אני שמתי את כל העצים שלי. יש כאן תפרם, שכחתי ממנו, אוקיי, מה אני יכולה לקנות? אוקיי, לא נראה לי. בוא נשים את זה פה. אוקיי. אין באמת רעיונות. באמת. אוקיי, סתם. רגע, יש לי 12? שנייה, בוא נבדוק. כן, יש 12. אוקיי, קניתי את הדבר הזה. את השיפודים האלה. המגינים. השיפודים. אני קוראת להם... למה אני קוראת להם השיפודים? אוקיי, לא משנה. בוא נעזור את השיפודים האלה. כן, הקיסמים. יש לנו קיסמים בכפר. זה לא כפר, זה יער אטום, יער צבין. צבי, יער הצבי. כן, הצבי, זה לא אייל. אל תגידו לי שזה אייל, זה צבי. כן. זה צבי. זה לא ויכוח. שאומר שזה אייל זה לא, זה צבי. כל הכבוד עם משהו. כי זה צבי. אני לא מוכנה לשמוע דעה אחרת. אוקיי. מעניין כבר איפה באמת הצבי הזה. בדגש על צבי. אוקיי, לא. בוא נראה כמה זה עולה, סבבה, אפשר לקנות את זה נראה לי, אבל אני אבטח על זה. אני רוצה קודם לקנות את לא בא לי לקנות את המצבן, אני רוצה לקנות את איך קוראים לזה? לא מתגלגל לי על הלשון. את השעון, כן, את השעון. רגע, מטר? יש מטר מטאורים, אני שונאת מטר מטאורים, כי זה פשוט מעצבן. באמת זה מעצבן. באמת, אולי בבוקר נלך גם לחפש, אבל הבעיה זה שאני לא יודעת מה השעה. באמת שהייתי מעדיפה, אבל באמת שהייתי מעדיפה שיהיה לנו שעון. אבל קניתי אותו, רגע.
אוקיי, בקיצור יש לנו אפילו נראה לי שעון, רגע אני לא חושבת את הפשטה. קטונת פצפודת. באמת. אוקיי. את המצפן הזה, כאילו, אני גם, אין לי בעיה עם המצפן גם, אבל אני גם רוצה שיהיה את זה. אוקיי, השתיים מותר, וזה אותה בקתה, זה נראה לי אותה בקתה כל הזמן. טוב, נראה לי שאני לא יודעת, אולי נחפש משהו. כן, בוא נלך לחפש תיבה נראה לי. אוקיי, בוא נלך לשם, מה יש כאן באמת? אין כאן, זה בטח בבקתה. פלפל. לא אוכל, זה חריף. פלפל זה חריף, אולי, אני לא בטוחה. אולי זה חריף. בוא נלך לבית הזה. אוקיי, לא. יש שם עכבישים ואני לא עם ציוד. אין לי ציוד, תתמודדו עם זה. אין לי ציוד. וזה עצוב. מאוד עצוב. מאוד עצוב שאין לי ציוד. ואני לא עושה חרוזים הרבה. באמת שאני לא. אוקיי. מה עכשיו? אני באמת לא יודעת מה זה. אוקיי, בוא נעזור להם הזאב. למרות שאין לי ציוד. אבל הוא הלך ממנו, אוקיי, לא משנה. רגע, הוא רדף אחר. אוקיי, הוא רדף אחר. אבל אני אמות איתך. אני יודעת שאני אמות אז אני אברח. אוקיי, באמת שיש לי קצת חיים. אולי אני אנסה לקצת מכה. עוד אחת, אולי אני אצליח בלי שתרביץ לי. אני לא יודעת. כן, נלך לפה רגע. טק. אוקיי, לא. לא מוכנה. אוקיי, לקראת סיום פרק, אם אתם רוצים שאני אציל אותו, תשימו לייק ועוקב, ובואו נסיים את הסרטון הזה, ומי שלא עוקב, אני יבוא ויכרות עצים. אוקיי, אני שמעת מה להגיד, וזה הסרטון היום, ויאללה ביי!